אביב במרפסת, כתבה ריקי זקן. במרפסת השכנה פרחה השושנה, והנה צב נחמד בין קוצים עובר, נזהר לא להידקר. שושנה ראשונה במרפסת השכנה, ועיניים קטנות מביטות בה מכל פינה. על גבעול צועדת חיפושית קטנה, ואחריה עוד חיפושית, ואחריה עוד אחת. צעדות בין קוצים מהר, נזהרות לא להידקר. שושנה ראשונה במרפסת השכנה, ובה הדבורה להתרשם בקטנה מאדום השושנה. מחפשת דבש על המרפסת השכנה, בין קוצים עוברת נזהרת לא נדקרת. שושנה ראשונה במרפסת השכנה, והתפזרה העננה, שמש בין קוצים באה לבקר, נזהרת לא להידקר. והנה חברה וחבר נפגשים לראשונה במרפסת השכנה.